שלום, היום נראה מדריך לתוכנת TextMe לשליחת אס.אם.אסים בחינם מהמחשב. ניכנס לאתר www.textme.eu.pn. אוקיי, נלחץ על דאונלוד, שמור. ניכנס להתקנה, נפעיל אותה. Next, I agree, next, install. עכשיו נבטל את ה-installed הישראלי FM toolbar, ושהרן TextMe now יישאר, ואז נלחץ על finish. עכשיו ניכנס לתוכנה. עכשיו מתחבר הנמתן, זה תואנה של התוכנה. אוקיי, זה נשאר. זה מה שהולך בין שמור גבוה. תוכן ההודעה, אז אני רושם שלום, זאת בדיקת ניסיון של התוכנה TextMe. עכשיו נותרו לי 29 מתוך 70 תווים, ומה שאני יכול לעשות זה פצל הודעה לשתיים, זאת אומרת שזה ישלח שתי הודעות ארוכות יותר מ-70 תווים, זה יעשה לי פה עד 140 תווים, אני לא רוצה. עכשיו נזין מספר כאן, 052 555 לא משנה, ושלח הודעה. אוקיי, המספר לא קיים, אז זה לא עושה. בואו נהיה 052, עכשיו יהיה מצונזר, ושלח הודעה. 0.1 הודעות נשלחו בהצלחה. אוקיי, אז גם המספר הזה לא קיים. בואו נעשה 054, ואז שלח הודעה /הודעות. ואחד מתוך אחד הודעות נשלחו בהצלחה. כמו שראיתם, אם יש מספר שהוא לא קיים, אז זה לא יכול לשלוח לו. אז זה תוכנה חכמה גם. וזהו, זה היה מדריך לתוכנת TextMe לשליחת אס.אם.אסים בחינם. ותחפשו ותמשיכו לגלוש באתר שלנו www.computerprograms.tipo.co.il. תודה.